מה שאתם רואים מאחוריי זה חלק מרכבת ישראל שעוברת בחיפה. מה שאנחנו עושים בעצם זה משאירים פה מצלמה קבועה בשטח למשך שנה, שנתיים, למשך כל הפרויקט. היא בעצם תתעד את כל התהליך מההתחלה עד הסוף, ובעצם אנחנו מייצרים שתי דברים. קודם כל חודש אנחנו מייצרים סרטון שמראה את התקדמות התהליך ואיפה הוא נמצא כרגע, מי עבד בשטח, באיזה שעות. כל חודש תקבלו סרטון בסגנון טיימלאפס שמקצר את כל תהליך הבנייה ל-30 שניות. תוכלו לראות אותו בהילוך מהיר. אם תרצו להתעכב על איזה שנייה אפשר להוריד מהירות, לעלות מהירות, אפשר לשחק עם זה. הוא טוב גם לפרסום ולשיווק, להראות כמה אתם גדולים, כמה אתם טובים, כמה העשייה שלכם היא מהירה, היא תקתקנית. אנחנו נייצר לכם בסוף סרט מההתחלה עד הסוף שמייצג את כל העבודה שלכם. אחד היתרונות שלנו זה שיש לנו אפליקציה. כל מי שמקבל את אותה אפליקציה יכול לקבל גישה לצפייה ישירה באתר שלו, הוא יכול לראות בכל רגע נתון מה קורה באתר שלו. וגם היא מצלמת את התנועה, זאת אומרת אם אתם רוצים לחזור אחורה בזמן ולראות משעה 9 עד 5 הייתה תנועה, מה הייתה התנועה, מי זז באתר, מה קרה שם, אתם יכולים גם לחזור אחורה בזמן ולהסתכל באמצעות האפליקציה הזאת. זהו, סופר חשוב, זה משהו יחסית חדש, זה לא היה קיים עד עכשיו, אז הרבה אנשים מבקשים את זה, ולמי שיש עוד שאלות שיגיב פה למטה, אני אתן לו.